השקט היא בעצם הכי מהותית מהכל. אז חוויית השקט וראייה שהמחשבות הן לא אמיתיות, הן תמונות ריקות מנטליות שמופיעות בתוך הממשי, זה ששקט ולא זז ולא משתנה. יכלתם לראות את זה? אפילו עכשיו. בתוך השקט הזה התודעה משחקת והיא יוצרת אשליה של כל מיני כיסויים שיש לראות אותם, אפילו אנרגיה שזזה. אז כל תזוזה שהיא, רק תדעו שזה לא השקט, זה תזוזה, מופע בתוך השקט. שהשקט הוא אחד, אז נגיד שהוא תדר, שברגע שמתחברים לתדר זה אותו שקט שמודע רק לעצמו. אז השקט הזה מודע לעצמו בעצמו לכאורה דרך אחרים, רק זה רק את עצמו כי אין אחרים. זה מין איזה תעתוע של אחרים, רק אז יש רק השקט מודע לעצמו וזה תדר. אז הוא רואה את עצמו בעצמו כאילו באחר, רק זה בעצמו. אז ממקום של שקט, השקט מזהה את השקט כשמישהו אחר חווה את השקט, רק אין מישהו אחר שחווה, יש רק את השקט שמודע לשקט. זה נראה כאילו זה אצל האחר או אחר חווה את זה. לא, אין אחר, זה אותו שקט, הוא אחד בכל, הוא נמצא בכל וכולם נמצאים בשקט. זה יצור חי? טוב, כדי שיש להיות מודע, איך יכול להיות מודע אם זה לא חי? אנחנו מבלבלים משהו חי כמשהו שיש לו מודעות, רק אפילו הגוף חי והוא לא מודע לעצמו. אז זה מקור החיות. כמובן שזה, באנגלית זה vibrant and alive, זה נוכחות שהיא רוטטת. כן, בטח. כי זה לא ריק. מה שריק זה רק המחשבה, והיא בגלל שהיא מופיעה בתוך
רטט שהוא ממשי, הממשה, המחשבה מקבלת את הרטט הזה, ואז היא נראית ממשית. רק היא בעצמה לא ממשית, אין לה שום ממשות משל עצמה. אין לה גם אור של עצמה. היא משתקפת כשהיא מופיעה במגע של אותה ממשות שזה אור. זה אור. זה לא רק אור של שמש. כל הרטט הזה שאני מרגישה בגוף עכשיו, כל ה... זה מה שתמיד יש בעצם, כאילו, עכשיו בכל הגוף... רק זה אנרגיה. כן. זה רק בגלל שיש יותר ערנות, כן, אני מרגישה את הכל. אז הכל זורם. את הכל זורם. כן. זה... חדות, עירות. אז זה שקט גם בתוך הרטט הזה. כשחשים את זה, פשוט התודעה בלא מאמץ יכולה להתארגן על זה. וברגע שהיא מתארגנת על הרטט הזה, על האנרגיה, בעצם היא לא, אין לה מחשבות על עבר ועתיד, ואז השקט יכול לזהור בעצמו לעצמו. זה רק עוגן. לכן גם עם העיניים סגורות, ואתם יושבים עם העיניים סגורות, לפעמים יש להגן את התודעה אפילו בתחושה הפיזית. איזו תחושה שקורית, זה לא משנה, אפילו תחושת השקט. תחושת השקט נחווית בגוף. היא נחווית בגוף בגלל שהיא בשדה של הגוף הפיזי. כמו החלל נמצא בכל חפץ, בכל מקום, בכל דבר. השקט של עצמכם נמצא בכל תא בגוף, בכל מקום, בכל מחשבה. זה נחווה בגוף. ומכיוון שזה לא מוגבל לגוף, וזה בגוף, וזה אחרי זה מתרחב עד אין סוף. רק זה לעולם לא מתרחב כי זה לא זז. פשוט פחות ופחות כיסויים מכסים על זה. וזה כמו וילון מוסר וזה מגלה את עצמו עד אין סוף. בשביל זה ככל שהתודעה מעוגנת בשקט הזה, בלי לזוז. אחרי זה היא בקלות מתמוססת בתזוזה לזה. והפנות את תשומת הלב, אמנה דיבר, you make it a habit. אתה בונה הרגל ומוסס את התודעה לנוח, לתת לה לנוח בתוך עצמך, כי זה liberation, זה fixing the attention on that, למקד את תשומת הלב בזה.